טוב, קודם כל, באמת תודה לבועז וכל האנשים שעובדים ותומכים במרכז. אני קצת מתרגש, ככה, לזריז ככה, שתי גרוש שלי שאני יכול להוסיף. אחרי ההרצאה ששמענו, אני מניח גם שכן, רוב האנשים קראו את הספר, כמעט כולם, כל מי שיושב פה. באיזשהו מקום, אני חושב שהאירוע של הקריאה של הספר, כנראה מתגבר מבחינתי, זה... לא עולה לי עוד אירוע, עוד הרבה אירועים בחיים שחשתי בהם תחושות, תוך כדי הקריאה ולאחר הקריאה, תחושות כאלה של ביטחון עצמי והתעלות נפש. אולי עוד אירוע אחד בחיים שעולים. והספר באיזשהו מקום, אני חושב שאפשר להסתכל עליו, אולי זה קצת מעין זילות, אבל באיזשהו מקום זה סוג של ספר קואוצ'ינג. אפשר להסתכל על זה כמו איזושהי דוגמה או הדרכה, איך אפשר לחיות את החיים כמו שהם ראויים לחיות אותם. ולחיות את החיים כמו שהם באמת ראויים, זאת אומרת, כמו שהם באמת ראויים, כמו שזה מוצג בסיפור, זה לא דבר, זאת אומרת, זה לא דבר שהוא פשוט. ובאחד, זה לא ציטוט מדויק, אבל אחד הרגעים שמאוד אהבתי בספר, היה כשהגיבור, זה לא ציטוט מדויק, אבל הוא אמר כמה הרבה יותר קשה לשמור על הנשמה מאשר לוותר עליה. וזה משהו שנשאר איתי קצת. באמת, לשמור על הנשמה זה דבר שהוא הרבה יותר קשה, א' כל, כי הוא מצריך באמת לחיות חיים ללא פשרות, שזה דבר שהוא מאוד קשה. ודבר שני, הוא מצריך קודם כל גם לדעת בעצם מי אתה ב-100%. אתה לא יכול לשמור על עצמך בלי שאתה יודע בעצם על מה יש לשמור. מה זה הדבר הזה שאתה רוצה לשמור עליו. זאת אומרת, להכיר את עצמך ב-100%. ולהכיר את עצמך ב-100%, כמו שאני רואה את זה, זה למצוא את הדברים בחיים, את האידיאלים, את האידיאולוגיות, את המוסר, ואת הדברים שראוי לחיות בשבילנו. שזה לא דבר פשוט. אני באופן אישי עוד לא שם ב-100%, אבל זה, הספר נתן לי דחיפה. זהו, תודה.